מה אתה אומר? אני בא לך כי אני חושב שאני חובר חוויות חיסרון. וכשאני מנסה להבין ממה נובעות החוויות חיסרון האלה, אני קורא את הספרים שלך, בסוף זה נובע מזה שאני מבדיל בין דברים, לפחות אתה מכוון לזה. עכשיו, במקום... מדהים, מדהים. אני מכוון לזה. היית אומר לפחות זה מה שאתה מבין. במקום להגיד, תגיד לפחות זה מה שאתה מבין. לא יודע מה אני מכוון, אתה יודע מה אני מכוון. זה אומר, טוב, לפחות אתה מכוון לזה. אם אתה מכוון לזה, ברור, לפחות אתה... אוקיי. זה מה שאני מבין. נו. עכשיו... אני אומר לך שלא הבנת. בוא נחסוך לך, אבל בוא תשאל. אני יודע שלא הבנת, אבל בוא תשאל את השאלה. אז עדיף שאני אשאל, אני מעדיף לשאול למה נובעות החוויות חיסרון שלי. כשאתה אומר חוויות חיסרון, זה אומר שלא הבנת מה מדובר בכלל. אוכל לסמור שם? עכשיו, איך אני יודע שלא הבנת? אני מדבר על חוויית חיסרון שהיא רציפה 24 שעות ביומה. זה לא חוויות חיסרון, זה חוויית חיסרון אחת רציפה 24 שעות ביומה. לנצח נצחים, היה הווה ויהיה, תמיד מחויב שתהיה בחיסרון. אני מדבר על חוויית החיסרון הזאת, והיא נובעת מההפרדה. אתה מתכוון לומר שאתה הבנת שחוויות החיסרון שאתה קורא להם חוויות חיסרון, נגיד חסר לי כסף נגיד, אתה הבנת שחוויות החיסרון האלה נובעות מההפרדה. אבל זה לא משנה, אבל אני לא כיוונתי, ואני כיוונתי למשהו יותר גדול, שתבין שעצם ההפרדה היא עצמה חווה חיסרון. כן, עצם שאני אחר, אבל אוקיי, אז... לא בגלל שאתה אחר. עצם הקיום שלך? לא. אתה רואה שולחן? אתה יודע שיש פה שולחן? תשכח, לא אתה רואה, לא אכפת לי מה אתה רואה. אתה יודע שיש פה שולחן? כן. אתה יודע מה? אתה לא יודע שיש פה שולחן? לא יודע, תלוי באיזה מצב תדעתי, אני יכול לשאול שאני... דילגנו, דילגנו, לשלב הבא, לא. תמתין, רגע, עוד לא התחלנו. שאלתי. אוקיי. אוקיי, אז בוא נדע... רגע, תעצור. אתה יודע מה זה שולחן? אתה יכול לחשוב על שולחן? אני יכול לדמיין איזשהו ייצוג של שולחן בראש שלי. יפה. אתה יכול לדמיין משהו? מיץ תפוזים, אתה יכול בראש לדמיין כזה דבר? יכול. יפה, זה אומר שאתה בחוויית חיסרון. למה? אתה לא הבנת, זה בהגדרות. אז למה? כדי להרגיש הנה שולחן, אתה בעצם צריך להרגיש הנה אין פה דברים אחרים. לא, זה לא משחקי מילים, אני מסביר לך בעיקרון. כדי לחוות יש פה מיץ, אתה בעצם צריך לחוות אין פה דברים אחרים. זאת אומרת, אתה צריך לחוות שחסר משהו כדי לחוות שיש משהו. אתה חווה את זה? כן, כן. אני מבין, זה כאילו... רגע, רגע, רגע. אתה יודע שיש פה שולחן? אתה יודע שיש פה שולחן? אל תעשה בפשיטות, אתה יודע שיש פה שולחן? כן, אני יודע שיש פה שולחן, אוקיי? עכשיו, אתה יודע שיש פה שולחן או שאתה חווה שיש פה שולחן? אני חווה שיש פה שולחן. יפה, חווה, יפה. זה מה שבאתי לומר, אי אפשר רק להגיד אני יודע אבל לא חווה את זה. אם אתה יודע את זה, אתה חווה את זה. חווה פירושו כדי לדעת זה לחוות זה אותו דבר. אם אתה יודע את זה, אז אתה גם חווה את זה. איך שהוא קצת. אתה חווה איזה חיסרון. לא, כל... אתה לא הבנת. שנייה, מה שאני הגדרת, זה דבר סופי. לא, אתה תדייק. כשאתה חווה משהו מוגדר, זה אומר שחווית חיסרון. ואתה 24 שעות ביממה חי בחוויית חיסרון מחויבת, מצורך קיום המציאות. כשאתה מסתכל על הקיר ואתה אומר, זה לא אני, זה בעצם אומר שבחוויה שלך אתה חסר משהו. עכשיו, מה עושים לגבי זה? סלש... קודם כל, האם הבנת את זה? כן. כי אני אסביר לך, יש שתי הבנות. יש, למה רע לי בחיים, למה אני רוצה 1, 2, 3? בגלל שאני מבדיל בין דבר להיפוכו, אז רע לי, נגיד. אוקיי? אבל אני לא מדבר על חיסרון כזה, אני מדבר על החיסרון הבסיסי, שמעצם זה שאתה יודע משהו, זה עצמו חיסרון. עכשיו, אבל זה לא ברמה התיאורטית, השאלה אם אתה באמת חווה את זה. אתה כאילו מצליח לחוות את החיסרון שבידיעה. אני לא תמיד מרגיש שיש משהו לא... זה לא תמיד מתפרש אצלי בחוויה כמשהו שלי. אוקיי. למה? אני אגיד לך למה, כי יש חוויות יותר גדולות. אני לא מודע לזה. לא, אני מסביר לך למה, כי יש חוויות יותר גדולות. ברגע שיגמרו לחוויות הגדולות, אתה תהיה מודע לחוויות הקטנות. אלוהים, עכשיו אני פותר לך, אני אומר לך, מה אתה רוצה? כל מה שאתה רוצה, כך. ברגע שקיבלת את זה, עכשיו אתה תתחיל להיות מוטרד מזה שיש פה שולחן.
אז זה שעשו... תראה, אין לה את זה? כן, כן, אני מתבלת... אני עושה צורות כל כך גדולות, הוא לא מתעסק בצורות הקטנות. אני עושה בצורות. אני עושה בצורות. יש לך כאילו הסחות דעת, כדי לא לזכור שיש לך תמיד בעיה, אז אתה... יש בעיות יותר גדולות לפתור עכשיו. אם אתה תדמיין עם עצמך, אם אתה תשב עם עצמך, תדמיין את כל מה שאתה רוצה. הבנתי. ותדמיין שאתה זה, אתה בסוף תחווה שתמיד יש חיסרון מעצם זה שמשהו לא שלם, ובאמת שום דבר לא שלם. עכשיו, אני רוצה להגיד שמה שאמרתי עכשיו זה גם נכון להפך שלו. אם תמיד יש חיסרון, אז איך זה שיש חיסרון? בואו, אני אומר, בואו נפתור את הבעיה. רגע, אני רוצה להגיד שאותו דבר זה גם הפוך. אם תמיד יש חיסרון, זה גם אומר שתמיד יש יתרון. אם כל חוויה היא חיסרון, אז כל חוויה היא גם יתרון. נכון? יפה. אז כרגע, אם, תראה, כרגע, אם חסר לך 100 שקל, אתה אומר חסר לי. אם מביאים לך 100 שקל, אתה אומר יש לי. אבל האמת היא שבכל דבר יש חיסרון ויתרון. זאת אומרת, גם אם יש לך 100 שקל, אז חסר לך את זה שמשהו אחר. אבל גם אם אין לך, אז גם שאתה יודע, אין לי, יש בזה יתרון. כי אתה יודע, גם כל דבר שאתה יודע אותו, יש בו יתרון. אם אתה מבין שבכל דבר שאתה יודע יש חיסרון, כדי לדעת שיש פה שולחן, אני, נגיד בן אדם אומר, טוב, נראה לזה, נגיד בן אדם אומר, אוקיי, אני יודע שיש פה שולחן, אז בעצם אני יודע שחסר פה משהו. להגיד אני יודע שיש פה שולחן, זה בעצם אני, להגיד אני יודע שחסר פה את זה ואת זה ואת זה, חוץ מהשולחן, רגע, רגע, אבל אז זה בעצם אומר שאם אתה יודע משהו, אתה בעצם, יש לך גם יתרון. זאת אומרת, אין מצב בעולם שאתה לא נהנה משום דבר. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד ואתה אומר, מה אני יכול ליהנות? מה יש לי? מה זה? אתה יודע שיש פה שולחן? יפה, אז יש משהו שאתה טוב לך. יש גם יתרון, יש גם משהו שאתה יודע שיש. זה לא רק באין. כל מה שרק להגיד שהחוויה, שמי שמודע לכך שתמיד יש חיסרון, הוא גם מודע לכך שתמיד יש יתרון. זה אותו אחד הנסורים כשאתה אומר תמיד יש חיסרון, תמיד יש חיסרון פירושו, אתה תמיד חייב לחוות שחסר. זה בעצם אומר, אתה גם תמיד חייב לחוות שיש. אני, לא, אבל כשאתה אומר תמיד, לא יודע, כשאתה אומר תמיד יש חיסרון, כנתי זה כמו שאתה אומר אחד. אתה אומר אחד, אז אני אומר, אוקיי, תמיד יש חיסרון, אז איך יש משהו אחר חוץ מזה? מה התשובה? שואל אותך. סתם, אני עושה את התשובה. התשובה היא שתמיד יש חיסרון, אבל זה בתנאי שאתה משתמש בשכל. תמיד יש חיסרון, אבל בתנאי שאתה משתמש בשכל. אוקיי. המוגדר. אם תשתמש בשכל הבא מוגדר, אז לא תמיד יהיה חיסרון. אוקיי. אני חושב שמשהו כאילו קשור לזה. רגע, קודם כל בהבנה. קודם כל, בוא ניתן לו. כן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו... מה שדיבר כמו שאתה אמרת עכשיו, הספר הלא מוגדר? לא, רגע, עד כאן הבנו את זה? כן. אתה הבנת את זה? בוא נחדד את הנושא, אז בוא נחדד את זה. אבל אני רוצה להגיד את מה שאני... איתו אני רוצה לחדד, רגע, חי, איתו. כדי לראות שמי אנחנו מפיום. מתחיל בלא הגדרה. ואז אני מגדיר כוס. אתה לא מגדיר את חובה. חובה, סליחה. מה אכפת לך? תגיד מגדיר, לא? שנייה, בסדר. תגיד מגדיר, לא משנה. אני כרגע אין הגדרה, אני הכל. אם אני לא מגדיר, אני בחוסר הגדרה, כבר לפי מה שאני מניח שאני מבין, זה אלוהים. אתה עכשיו מדבר על הפתרון. שנייה. עכשיו, אני אמרתי כוס, יצרתי... לא אמרת. אבל לפני, כאילו, האמירה עצמה. ראיתי כוס, חוויתי זה כל החושב, לא משנה. חוויתי כוס. בחוויה עצמה כבר יש את החיסרון. שנייה, נגיע. ראיתי את הכוס, נגיד. אמרתי כוס, חוויתי כוס, כבר הפעלתי, יש כוס, יש מה שלא כוס. אוקיי. נכון? זאת אומרת... לא בגלל שיש מה שלא, לא בגלל שיש דברים נוספים, יצאתי... בגלל שפה כרגע, אתה אומר יש את זה, פירושו כרגע אין את השאר. כשאתה אומר יש פה כוס, פירושו, אתה בעצם אומר אין פה משהו. ואני כאילו שמתי לב שאם אני כבר הגדרתי כוס, אמרתי כוס, זאת אומרת שהגדרתי, הבאתי כל מה שאני יודע על הכוס. אבל בעצם זה שאתה יודע משהו מלכתחילה אתה כבר בבעיה. כל מה שאתה יודע, לא משנה מה, אתה יודע משהו? אז תמיד אני אהיה בחיסרון, כי ברגע שהגדרתי, לא... אני מסביר לך. זה חיסרון. כשלא הגדרת.
ידעתי. ידעת, כי הידיעה היא הגדרה. אתה יודע משהו? תגיד, יש לי שאלה, אתה יודע משהו? אתה יודע שאתה קיים, אתה יודע שיש עולם, אתה יודע ש... יש לי חוויה שאני קיים. אוקיי, עכשיו, כשאני אומר, אני יודע, כשאני שואל, אתה יודע משהו, הכוונה, אתה חווה משהו? כן. יפה, ואני אקח חיסרון. כדי לחוות משהו מוגדר, אתה חייב לחוות שחסר משהו. אבל למה לא יותר כדי להגיד, ברגע שאתה חווה, החוויה זה החיסרון. כל חוויה, כל הגדרה היא חיסרון. הגדרת חוויה מוגדרת, רצון מוגדר, רגש מוגדר, ידיעה מוגדרת, צכן מוגדר. אם אתה בלא מוגדר, זה כאילו אתה באחדות אלוהים, בסדר? לא מוגדר. הגדרת, נכנסת לנפרדות ולצרות של הנפרדות. לא הבנת. כשהוא אמר לצרות של הנפרדות, זה אומר שהוא לא הבין. לצרה של הנפרדות, כי הנפרדות כולה זה צרה. זה לא הצרות של, זה לא בתוך הנפרדות יש צרות. זה לא בתוך הנפרדות יש צרות לפעמים. עכשיו מה, הכל... איך זה שאתה בנפרדות, זה אומר שאתה חווה שמשהו חסר. כן. אבל אתה יודע, בין הצרה של הנפרדות לצרה של... הוא צמצם את זה למשהו ספציפי. הצרות שבתוך הנפרדות... אתה דיבר על כל המקום הזמן, הוא דיבר על המקום הזמן הזה. זה גם אחת מהדרכים לדעת מי הבין את זה, כי הוא מתחיל להגיד יש לי בעיות בחיים בגלל שאני מפריד, אז הוא לא הבין. ההפרדה עצמה היא הבעיה. היא גם, סוג של פתאום, כן, היא גם. לא, היא עצמה בעיה. אם יש בעיה, זאת בעיה. אוקיי, הלאה, לאיפה מתקדמים? מתקדמים לפתרון. אבל לפני שמתקדמים, קודם כל בוא נבין עוד פעם. ההבנה הזאת, כדי להבין אותה, אתה צריך להיות במודעות סופר, כאילו, אתה יודע, כי אתה צריך כאילו, את כל, כאילו, זה השורש, זה הבסיס של החיסרון. לא, אין מתחתיו עוד משהו, מתחתיו זה אין חיסרון, אוקיי? לא, אין חיסרון. מה אתה מוציא לשם? אין כלום, אתה מוציא לשם, מה אתה מזלזל? אפשר לדבר על זה אתה מגדיר את זה. טיפה אחורה, אני כיסא. למה אפשר לדבר על זה? לא משנה, הוא זלזל. לא, זה כלום. אני אגיד כשאתה חווה את זה, איך אמרנו לדבר לך? אתה לא חווה את זה בלא נעליים, עזוב, לך תעבוד על מישהו אחר, לך תעבוד על השכן שלי. לא, כי אתה לא אומר נכון. כי אתה לא מסביר, אפילו בתור הסבר זה לא הסביר נכון. כשאתה חווה את זה, מה אמרת? אתה לא חווה את זה. אתה חווה את זה, אוקיי, אבל בוא נתקדם בסיפור. אז מה השאלה? השאלה היא מה הפתרון של הבעיה הזאת? קודם כל לכאורה, יש פה שאלה יותר רצינית. איך יכול להיות שיש בעיה אם אנחנו בטוחים שהיא קיימת? כאילו, כי הרעיון אומר שכדי שתהיה בעיה אתה צריך לרצות לשנות אותה. אם אתה בטוח שיש בעיה, אז איך יכול להיות שאתה לא רוצה אותה? זאת אומרת, כדי להגיד אני לא רוצה את הבעיה, אתה צריך לחשוב שיכול להיות שלא תהיה בעיה. כמו שהוא כתב, מה המטרה של הזה? אם זאת בעיה מחויבת... אם זאת בעיה מחויבת... לא, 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 תמסיס, ראיתם, פשוט אותו מבנה. זה תמיד אותו מבנה. מה אתה אומר? אז אני צריך לגלות את זה. אם זאת בעיה מחויבת, איך יכול להיות שאתה לא מסתדר לך? היא לא מחויבת. אבל איך היא לא מחויבת? אבל תמיד יש חיסרון. מבחינה שכלית. מבחינה שכלית, אני לא יכול להיות בטוח אם היא מחויבת. אוקיי, אז מה השאלה בעצם? כרגע אני בטוח שהיא כן מחויבת. אוקיי, מה השאלה? אז מה עושים לדבר? אני יכול לשאול עד מחר אם זה כך, אם זה כך? נגיד, אני בטוח שהיא מחויבת, זה אומר שלא הבנת. למה אתה בטוח שהיא מחויבת? הנה דוגמה, אתה בטוח שהיא מחויבת. אם באמת היית בטוח שהיא מחויבת, לא הייתה בעיה. כי אז לא היית יכול לחשוב על זה שאין בעיה, ואז זה לא הייתה בעיה. כדי להגיד שמשהו הוא בעיה, אתה צריך שהתודעה שלך תוכל לחשוב שהוא לא קיים, כדי לרצות את ההפך שלו. אבל אם אתה חושב שהבעיה הזאת מחויבת, אם באמת היית חושב שהיא מחויבת, אז לא היית יכול לחשוב על משהו אחר, אז לא היית יכול להגיד שאתה לא רוצה את זה. זה בעצם מה שאתה אומר, זה בעצם אחדות הנפרדות? אני מנסה להראות לו שהוא לא בטוח בזה שאתה... לא, זה אני מבין, אבל כשאתה מגיע לשלמות הזאת עם הדבר מניח, אז זה סוג של אחדות עם ההפרדות. תתכוונן אותי לזה, מה זאת אומרת, למה ככה? למה לא... יש כל מסוים שאפשר להגיד אותו מפרס. שזה לא מדויק? אני לא בטוח שזה בעיה מפוירת, לא בטוח.
אתה כמו נגעת לו בחוקים, זה עשה אותה מנהלו, נכון? הלאה. אני לא בטוח שזה בא לתת. אז מה השאלה? כדי להגיד אני לא בטוח, כדי להגיד אני לא בטוח... לא, אתה אומר שאתה מאמין. תראה, אני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, כדי להגיד על משהו שהוא בעיה, צריך, מצד ההגדרות, התודעה צריכה... תראה, אתה רובוט מתוחכם. אתה יודע לדקלם משפטים מאוד יפה. אבל כשאתה הוצאת מהפה שלך את המילים, כדי להיות מסוגל לחשוב על בעיה, אתה צריך להיות מסוגל לדמיין את ההפך. אתה אמרת את זה מתוך החוויה שלך, מתוך הידיעה שלך. אם יש בעיה, אני אסביר, אני אסביר. אנחנו, יש דבר שנקרא חידון התנ"ך העולמי. אז בחידון התנ"ך העולמי שואלים שאלות. מי אמר ככה וככה? משה. מי אמר זה וזה? יהושע. בסדר? תגיד לי, מה צריך כדי שתהיה בעיה? צריך שאני אוכל לחשוב על ההפך שלה. בחידון התנ"ך. אבל מה שאני מצפה ממך, בשביל עצמך, שכשאתה מוציא משפט מפה, תוציא אותו מהחוויה. שכשאתה אומר, כדי לחוות בעיה, אני צריך להיות מסוגל לדמיין את ההפך, אתה באמת באותו רגע תראה בעין שכל הבעיות שלך זה רק בגלל שאתה חושב על ההפך. שאתה בעין שלך, כאילו אתה תדבר, כאילו כמו שאתה מרגיש, הנה אני נוגע בכיסא, אתה רואה, הנה, כדי... לא שאתה יודע את זה בלימודים פילוסופיים, שאתה... עכשיו חווה את זה. אתה באמת חווה שכל הבעיות זה רק בגלל שאתה רואה את ההפך, או שאתה כל הבעיות בעולם, אתה כאילו ממש רואה את כל הבעיות בעולם מול עיניך, ואתה רואה שההיווצרות של הבעיה תלויה בידיעת ההפך של הדבר. כמה שאפשר, אנחנו נראה את כל הדברים. לא, אבל השאלה אם אתה מדבר מחוויה, אתה... עכשיו מהחוויה... עכשיו, איך אני יודע שאתה משקיע עכשיו? כי אני לא בטוח עם זה. לא, כי... אם באמת... מה אמרת? כדי לראות משהו, אני צריך להיות בטוח לדעת שההפך קיים. אני צריך להיות מסוגל לתפוס עם את ההפך שלנו. אבל אם היית מסוגל לתפוס את ההפך, אז גם לא הייתה בעיה. אני לא, אוקיי, באותו רגע... יש בעיה של נפרדות, תקשיב, יש בעיה של נפרדות. עכשיו, אתה מביא, אתה אומר שאתה מבין שכדי לחוות את הבעיה, אתה צריך לדעת על ההפך. אני לא יכול באותו רגע גם לדעת הודעה וגם מסוגל לדעת את ההפך, זה זמן נכון חלבון. בסדר. לא, אני חושב שיש אופציה, אבל נכון. לא משנה, אבל כי אם הוא באמת היה מבין שיש הפך, אז כבר אין בעיה, כי אתה יכול להיות בהפך של אין שכל, ואז כבר אין בעיה של ה... יש את הבית חוסר. ברגע, הרי המוח בנוי שאם הגדרתי, יש כאילו את החיסרון שלו. רגע, רגע, תעצור. זה שאלה. תגיד, אבל נכון, אמרת לך, תעצור. אז תעצור, תעצור. תעצור. גם של היגיון, תעצור. אתה אומר, לא הבנתי. מה לא הבנת? אתה אומר, לא הבנתי ואתה מתחיל לדקלם. מה לא הבנת? לא, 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 לא סיפור. תקשיב, אנחנו דיברנו, אמרת, לא הבנתי. אתה יכול להגיד, אני רוצה להבין, ואז לספר סיפור. אבל לא הבנתי, יש משהו שאמרתי שלא הבנת אותו? משהו ספציפי, לא הבנתי את זה ש... יש משהו? אתם כרגע דיברתם של משהו שהוא מרגיש חיסרון ברגע שהוא אמר, והוא יודע שיש את ההפך. אני גם רוצה לספר סיפור, כי אני לא יודע בדיוק, כי אני לא רשמתי כל מילה ממה שרציתי, ולכן אני גם רוצה לספר. אז בוא נסביר עוד פעם, רגע, אז בוא נסביר עוד פעם, עוד פעם. יש שני דברים שנאמרו. אחד, שאם כדי לדעת משהו אתה צריך לחוות חיסרון. כדי לדעת משהו? כדי לדעת שיש פה כוס, אני צריך לדעת שפה אין משהו. נכון. זה הגיוני. כן. ודבר נוסף שאמרנו, כדי שתהיה לך בעיה עם משהו, מה זה יש לי בעיה? נגיד, מפריע לי שיש פה שולחן, דוגמה. זאת אומרת, אני בעצם יכול לחוות שאין פה שולחן. כי כדי... זה התכוונתי. כדי להגיד אני לא רוצה משהו, אתה בעצם צריך להגיד שאני יכול לרצות, אתה יכול הפך, משהו. אני נזכר, שהוא אמר לי, יש לי בעיה, אז אתה אמרת לו, כאילו, זה שיש לך בעיה, אתה יודע שיכול להיות לך כאילו את הצד השני שלך. כי אחרת לא תהיה לך בעיה. נכון, ופה אני רואה את זה, שאם ברגע, כאילו, שלא יכול להיות לך בעיה, אם לא ידעת מה כאילו הפתרון. הצד השני שלך. לא מה, כן, נכון. למה? כי אם לא, אתה בא לא מוגדר. כאילו, המוח לא מסוגל לקלוט משהו שהוא לא מוגדר, הוא יכול לקלוט דואליות. לא כי אם לא, אתה לא... אני אחדד. זאת אומרת... להגיד אני לא רוצה פה משהו, זה בעצם להגיד אני רוצה פה משהו אחר. עכשיו, אם לא היית יכול לדמיין שיש פה משהו אחר, אז לא היית יכול להגיד אני לא רוצה משהו. כלומר, להגיד אני לא רוצה את זה, זה בעצם להגיד אני רוצה משהו אחר, ואם התודעה שלך הייתה חושבת שמחויב שיהיה פה המשהו הזה, והיא לא הייתה יכולה לדבר משהו אחר, אז לא הייתה יכולה להגיד, אני לא רוצה את המשהו. אוקיי,
אני רואה את זה כאילו, לא יכול לך שאלה, משהו שאין לך שאלה. נכון, אמרת את האמת. נכון, הבנת נכון. לא יכולה להיות לך בעיה, אלא אם כן אין לך, אלא אם כן אתה מודע לזה שגם אין בעיה. ופה ההפך זה, אתה אומר, אם יש לי בעיה, אני יודע גם את הצד השני, אני יודע את הפתרון. ואז פה אתה אומר, אם יש לי בעיה, אבל אז כבר אין בעיה. שנייה, אז בוא נגיד, הבנתי שאין שאלה. רק יש לי מודעות, אם אתה מודע לתהליך, אתה מודע, מה קורה לי בראש? אני לא רוצה את זה. בגלל שאני חושב שאפשר אחרת, אתה מודע מה הדבר, מה האחרת שלו, ואם אתה מודע לאחרת, אז אתה יכול להתחבר לאחרת, אז אין בעיה. אז זה פה, זה פה לא מודע פה. כאילו שאתה בורח למצב על המודע, שבו אתה... אין לך אפילו בעיה. נכון, כי זה ההפך. אתה לא הבנת, עוד פעם, תמיד יש חיסרון. תקשיב, דוגמה. בן אדם אומר, אני לא רוצה שולחן. מבינים, אוקיי, הוא רוצה משהו אחר. עכשיו, בן אדם אומר, אני לא רוצה שתמיד יהיה חיסרון. אני אומר, הבנתי שתמיד יש חיסרון, לא רוצה את זה. כשהוא אומר, אני לא רוצה את זה, זה רק בגלל שהוא מסוגל, זה רק בגלל שבאותו רגע הוא מחובר לאין שכל. אם היית רק בשכל, ולא הייתה לך אפשרות של אין שכל, לא היית מוטרד מכך שתמיד יש חיסרון. לא מבין. אתה לא מבין את זה? לא מסתדר לי מה שאתה אומר. אני אסביר את זה עוד פעם. עוד פעם. יש בעיות בתוך השכל. אתה אומר, אני לא רוצה שולחן, אוקיי, זה אומר שהשכל שלך יכול לחשוב על משהו אחר, אוקיי? עכשיו, אבל אם בן אדם אומר, אני לא רוצה להיות במצב שתמיד יש חיסרון. זאת אומרת שהוא בעצם אומר שהוא יכול לדמיין מצב שלא תמיד יש חיסרון. המצב של השכל, אתה לדמיין אותו. יפה, כי אם הוא לא היה יכול להתחבר לאין שכל, אז הוא גם לא היה יכול להיות מוטרד מכך שתמיד יש חיסרון. ואם הוא מבין, למה אני מוטרד מזה שתמיד יש חיסרון? כי אני מדמיין את האין שכל. אז אם אתה מדמיין את האין שכל, אז כבר אין שאלה למה תמיד יש חיסרון. שזה שונה, רגע, שזה שונה מבעיה רגילה. כי בבעיה רגילה, נגיד שאתה אומר, אני לא רוצה את כחול, אני רוצה את אדום, אוקיי, אבל אין לך את אדום. ואת מדמיין את אדום. אבל באין שכל זה כאילו סוג של, אם אתה מבין מה אמרת, זה עושה היפוך לכל מה לכל השאלה עצמה. זה המטה של כל הבעיות. מה? כאילו זה המנהל לכל הבעיות. זה כולל בדחות. ברגע שאתה עושה היפוך להבנה יש בעיה, אתה פשוט אין בעיה. כאילו, פשוט יצא מה... לא, אם הוא נראה... רגע, הוא רוצה להגיד משהו. אני הסברתי לך, זה מה שאמרתי עכשיו, שזה לא דומה. שברעב, אתה אומר, אני רעב, רע לי, כי אני יכול לדמיין את עצמי סביע. כן. וזה שאני יכול לדמיין את עצמי סביע, זה לא אומר לי שאני לא רעב. נכון. נכון, אני מסכים. בחיצוני זה לא אותו דבר. אבל בפנימי, ברמה הכי תחתונה, בבעיה הראשונה, כאילו אין לך מילות. ההפך שלה היא איזה פתרון המוחלט של כל הבעיות. הרי בכל הבעיות, נגיד, יש לך בעיה, אני רעב, אתה הופך, אני רעב, אתה הופך את אני סביע. כן. אבל זה לא אומר שאני סביע, זה שאני חושב שאני סביע. אבל אם אתה אומר, רע לי מזה שתמיד יש חיסרון, ואתה מבין מה אמרת, אז כדי שיהיה לך רע מזה שתמיד יש חיסרון, אתה מתבונן, למה רע לי מזה שתמיד יש חיסרון? כי אני בעצם יכול לדמיין שלא תמיד יש חיסרון, כי אם הייתי בטוח שתמיד יש חיסרון, אז לא לי רע מזה שתמיד יש חיסרון. אם הייתי בטוח שתמיד יש חיסרון, אם היית בטוח שתמיד יש חיסרון, אז לא היה לך רע מזה, כי לא היית יכול לא לרצות את זה. ואז לא הייתה לי שאלה, אבל עובדה שכאילו אני מרגיש שתמיד יהיה חיסרון. ואף על פי כן אתה לא רוצה את זה. כדי להגיד אני לא רוצה את זה שתמיד יש חיסרון, לשם כך אתה צריך להיות מסוגל לחשוב לא תמיד יש חיסרון. ולא תמיד יש חיסרון, שורשו מכך שיש אין שכל. זאת אומרת, רק החיבור לאין שכל, רק אתה לא מחובר עליו מספיק. אם תהיה מחובר עליו יותר, אז לא תהיה בעיה. עכשיו, ואם מישהו היה לו יותר שכל, אז המבין, העם שואל אותי שאלה. אולי זה שאני מתלונן על זה שתמיד יש חיסרון, זה לא בגלל שאני חושב שיכול להיות מצב שאף פעם לא יהיה חיסרון, זה בגלל שיכול להיות שאני חושב שתמיד יש יתרון. אני לא רוצה את התמיד חיסרון, לא בגלל האין חיסרון, אלא בגלל היש תמיד יתרון. בסדר, הפכת את זה. לא, את זה לא הבנתי. אני ניסיתי להגיד לו, שאם הוא אומר, אני לא רוצה את זה שתמיד יש חיסרון, זה אומר שהוא מחובר לאין שכל. ומשם הוא מודיע. עכשיו, מי אמר לא נכון? אולי זה שהוא מוטרד מזה שתמיד יש חיסרון, זה לא בגלל שהוא מצליח לחשוב שאף פעם אין חיסרון,
אלא בגלל שהוא מודע לזה שגם תמיד יש יתרון. אולי זה עדיין בתוך השכל. מי אמר לך שאני מודע לאין שכל? אני מודע לתמיד יש יתרון. נכון, זו תשובה נכונה. אבל אם אתה מוטרד מזה שתמיד יש גם יתרון וגם חיסרון... תמיד שיש יתרון זה עצמו חיסרון. ההפך שלו. תמיד שיש יתרון זה עצמו חיסרון. לא, אולי בגלל חוויית היתרון, בגלל זה מפריע לו חיסרון. לא בגלל חוויית האין חיסרון. שזה אותו דבר אבל. לא, זה לא אותו דבר. למה לא אותו דבר? אתה עכשיו מתעקש? לא. קודם כל הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? הבנת, שאו שאתה מושך את זה למעלה, או שאתה מושך את זה למטה, לאן אתה מתנגד? לא, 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 לא למטה. יש, מפריע לי שתמיד יש חיסרון. אוקיי. יש לו שני הפכים. אוקיי. יש לו שני הפכים. הפך אחד, אף פעם אין חיסרון, הפך שני, תמיד יש יתרון. אוקיי. תמיד יש יתרון זה הפך שכלי. תמיד יש יתרון זה הפך שכלי. אין שום חיסרון, זה הפך לא שכלי. אני לא חושב שאני, אני חושב שאם אתה מגיע לשתית של יש יתרון... עוד פעם אתה, אם אתה מגיע, אני מסביר לך, בעיקרון, בעיקרון, יכול להיות שהחוויה, אני לא רוצה זה שתמיד יש חיסרון, היא נובעת מזה שאתה מודע לזה שתמיד יש יתרון. אבל זה לא נכון, אז למה אני אומר שזה נובע מהאין חיסרון? כי בסוף, אני אומר לך, תקשיב, תמיד יש יתרון בחיסרון, את זה אתה מוכן לקבל. אם אתה אומר לי לא, אז זה מהאין שכל. אוקיי, אז זה... בסדר, רק שתבין. להגיד אני לא רוצה את החיסרון, זה בגלל שאתה יודע שיש יתרון, אבל להגיד אני לא רוצה את החיסרון והיתרון, אני רוצה אחד, זה רק בגלל שאתה מודע לזה שיש אחד. מודע. עכשיו, כבר. מה שיעור הבית שלי, מה אני חושב או... כלום, עכשיו אתה הולך ליער, ו... אנחנו עושים על האש, אנחנו עושים על האש, אין שיעור הבית. לבוא לאכול בשר על האש, זה השיעור. ואז זה נקרא... זה איך זה נקרא אלה התורפים, יש לזה שם כזה, פרדיטור, לא. זה כל אחד יכול להגיד לי, כאילו, איזה שיעור הבית אתה רוצה לעשות? מה נסגר אתכם? הלאה. אני מבין את הבעיה, אני חושב לפחות שאני מבין את הבעיה. יפה, נתת לעצמך את התשובה. מה אמרת? אני חושב שאני מבין את הבעיה. יפה, תבין יותר טוב את הבעיה, תגיע לתשובה. תנסה להתבונן למה אני בטוח שתמיד יש חיסרון. אני בטוח גם בספר. אתה נותן לי תשובות מהספר. יפה, תתן לי תשובות, לא מעשית. כשאתה אומר לי, אתה נגיד עכשיו שרוצה את המפה שלך, כי אני בטוח בהם שכל. עכשיו, התשובה הזאת, אתה למדת אותה לפני 3 דקות. עכשיו, אתה לא, ידיים לא מהחוויה שלך. אז אל תתן לי תשובות, לא, אל תתן לי תשובות מהספר, אני אחליף לך את התשובה, מה, אתה לא פה מתחיל את התשובה? אני רוצה, כי אני יודע שאני אקח יום לחשוב את זה, אני אבין את זה, ואז אני... אתה יודע מה פרוש להבין את זה? להבין את זה פירושו, לחוות את... לא, להבין את זה פירושו לחוות את זה. לחוות את זה, לא להבין את זה. מה תבין את זה, שמה? לחוות את זה, אני לא יכול לחוות. אני יכול להרפות עכשיו מהכל, זהו. כן, ו, ו, תרפה, תרפה מהכל. בוא תסביר לי איך לחוות את הספר. אני לשנייה מעבד. תבין את זה כל ספר. אתה לשנייה מעבד, ואם הוא קצת אותך יתוש בשנייה הזאת? אתה פתאום נזכר שאתה קיים? לא, אני לא יכול לקבל את המצב הזה. אם פתאום אבל איזה מצב זה בכלל? מצב ש... נו, כמו שאתה אומר בסרטון, מוחקים אותך מה... שמה? מוחקים אותך מהמציאות, כנראה. אבל אתה יכול להימחק לשתי שניות? כן, נניח. באמת, בשתי שניות האלה אתה לא... בשתי שניות האלה אתה לא מודע, לא כלום. כן? זה לשניות, זה... איך אתה יודע שזה בשניות האלה? אני לא בדיעבד יודע את זה, אני לא באמת בזמן אני יודע. זה אמר שאתה לא... אני צריך לחוות את זה עכשיו. הוא צריך לנסות, ואני אתן לו כך. לא קיים שם. אם הוא מראה את זה מסתגרים לו, זה לא היה פה. נו, מה, זה לא? נכון. אפילו מה, זה היה, מה, אני מסתם את זה, מה? הוא לא מוצא, הוא לא מודע. בתפיסה שלו. יש לי מוח, כאילו... לא, אני מבין מה אתה אומר, אני רוצה לנסות. אני מבין קלטים חושיים שיוציא אותי מהמחור. איך תקבל קלטים חושיים? איך אתה יכול לקבל קלטים חושיים? אם אתה באין שכל, אז אין קלטים חושיים. זה לא עכשיו. זה לא מצב יציר. אוקיי, אז בחלקיק שנייה הזה, כאילו... בחלקיק שנייה, אתה אומר, תפסת אותי בחלקיק שנייה, לא נכון. אני חושב שהוא מגיע לזה, אבל הוא יכול להגיד. אם יש שריפה, הגוף שלו יוטט לו... לא, זה לא נכון, כי לא, איך יוטט לו? הוא לא פה, למי יוטט? אם הוא לא פה, לא. אם אין פה מישהו, הוא יכול לפרוח. אז אתה אומר שאם אתה מגיע ל... אם אתה מגיע לאין שכל, אין חזרה לשם. אני לא אומר, זה מה שהוא אומר. יש מה שנקרא... לא, לא, זה מה שאתם אומרים. אבל לפי מה שאני מבין, בכל השיחות אתה שאלת שאלה, נכון? אני יכול לתת תשובה? איך זה הישיבון הזה? אין ישיבון, ריכוז! מה נסגר? חופש הגדול זה מתחיל שבוע הבא. איתה מופרעת, אחי. אנשים יצאו מהשכל, זהו.
לא, יש איזה ישיבות, מה שלא משנה. כיתה טיפולית, אחי, תעלה עבור, זה לא מצאת לך. זה הרגעים שבאים באמת איזשהו גיא. לא, אני פשוט...